בואו נעשה ביחד שטיפה וניקיון יסודי למערכת העצבים שלנו סביב כל העומס שהיא חובה. אז אחרי שחיממנו את הידיים טוב טוב, מניחים אותם דבר ראשון על הפנים ומעשים את האזור של שרירי הפנים והעצבים הקרניאליים ממש במעגלים עדינים ואיטיים ורקים, יחד עם נשימה נעימה. נעביר את כפות הידיים אל צידי הראש ממש ונעשה מעגלים על האוזניים ועל העורף, עוד אזורים שעוברים בהם המון עצבים שקשורים למערכת הרגיעה שלנו. ממש נעשה שם איזה שטיפה יסודית כזאת, ונבריש את כל מה שמיותר החוצה. נמשיך לקחת נשימות רכות ונעימות, אפשר גם לחייך אל עצמנו. נבריש את הידיים מהצד החיצוני, נשטוף משהו מיותר החוצה ואת החלק הפנימי. ממש ננקה כל אזור ואזור בגוף במערכת העצבים שלנו, גם את הצד השני. נשימה רכה, ונשטוף את הרגליים מבחוץ פנימה. נאפשר לעצמנו להיות ממש כאן ועכשיו ולשחרר את כל המחשבות. נעשה את הבטן ואת בית החזה. נרפא את כל מה שלא צריך להיות מתוח עכשיו, את הפנים, את הצוואר, את הכתפיים. ונשמוט את הידיים לצידי הגוף ונראה מה שונה עכשיו. מה שלומכם עכשיו? ספרו לי בתגובות.